כתבתי את הפירוש לפרק חלק, שקראתי לו בשם מקדם לעין, לא בגלל שרציתי להשלים את "אין היה" על מסכת סנהדרין. הסיבה היא הרבה יותר עמוקה, והיא שבפרק חלק, שם ריכזו רבותינו דרך האגדות שלהם והסגנון המיוחד שלהם את כל יסודות האמונה. בעצם מוכרחים עבור הדור הזה לבאר את מה שרבותינו לימדו אותנו על יסודותיה של היהדות, בפרט בעניינים השייכים לתהליך הגאולה שאנחנו נמצאים בעיצומו. שם רבותינו נתנו לנו אור בהיר להבין את כל מהלכי ההיסטוריה העכשווית, מלבד כל השאלות המטאפיזיות הגדולות הנוגעות להמשך הישארות הנפש וכל הנוגע אל הנשמה ולמשמעות החיים של האדם. לכן כל מי שרוצה לבנות עולם ברור, עולם בנוי, מוכרח לעסוק באגדות האלה ולהבין אותן דווקא לאור המשנה של רבותינו הגדולים צופי הגאולה בדור הזה, הרב קוק ותלמידיו, וזאת הסיבה שבגללה כתבתי את הספר הזה.